אנחנו שנינו אומנים מאותה גלריה, אני הצגתי לא מזמן בבית אומנים תערוכה בשם פחם, שהייתה בעצם מבוססת על איזשהו ניסיון שהוא היה מול חוויה, מול היער הזה, מול היער הסרוב בהדסה הסופה. ולינה ראיתה את התערוכה הזאת, והיא פשוט התקשרה אליי ואמרה, תשמע, אנחנו עבדנו מול, היינו באותו מקום. בא לך לדבר על זה? וכך התחיל הסיפור, כאילו, כן? בסופו של דבר לא מדובר פה על עוצרות בצורה צפויה של זה, אלא מדובר פה על דיון בין שני אמנים. אני הגעתי לרינה לסטודיו וראיתי עבודות נהדרות שאנחנו תכף, אתה בטח צלמת אותן, שהן נורא נורא שונות ממה שאני עשיתי, אבל ראיתי גם שמדובר פה על חוויה מול המקום שהוא פשוט מבחינת הכוחות שלו הוא מהמם, כאילו מצד אחד זה דבר נורא פשוט, בסופו של דבר זה אחד היערות, יער. עבר עליו איזשהו משהו, עבר עליו שריפה מן הסתם, כן? זאת אומרת, זה מצד אחד מאוד דרמטי, מצד שני זה די טריוויאלי ודי מלודרמטי מבחינתנו. כי נשרפים לנו יערות די הרבה, כן? היערות בארץ נשרפים מכל מיני סיבות, כאילו אין... זה יכול להיות הסיגריה הזרוקה. עכשיו, מה שרינה עשתה, אני חושב שזה פשוט דבר מדהים, כי בעצם היא עברה תהליך לא רק מול הנוף עצמו, אלא גם מול אותם מסמכים שהיא הביאה מהנוף. א', מדובר פה על סדרה די רחבה של צילומים, שהם בעצמם, אני רואה את הצילומים האלה, בעצמם המסמך נורא נורא חזק. בית מדובר על כמה תופעות פטישיסטיות בעצם קשורות למקום, כמו להביא אפר, כמו להביא כל מיני חפצים מצויים במקום, כן? ובאמת להיות בקשר אותם, כן? זאת אומרת, היה פה עניין של התשוקה. עכשיו, כשאני מדבר על המקום, אני מדבר על המקום שהוא יש לו בעצם שתי נטיות במכה, כאילו. אתה פשוט מאוהב בזה, מההתחלה. אז אנחנו מדברים פה בדיוק על אותו, על אותו בעצם קשר לבין התשוקה ולבין הישרדות או אפילו מוות במובן מסוים, כן? כי יער שרוף לאותו רגע שהוא נשרף הוא מת, כן? אבל הוא שרוד. אני יודע שהוא שרד, אני יודע שהוא הפך שוב פעם הפך למחודש ולירוק והכל יפה והכל אפילו, אומרים שזה אפילו לטובת היער. אומרים שכמה שיותר להתנקות זה טוב. כן, אני לא יודע. זה לא הרבה, זה בירוק, לא בשחור. בדיוק. אבל כשאתה רואה את הדבר הזה שבעצם הוריד את כל הירקרק שלו, נהפך לשחור, לקווי שחור, ואת כל קו האופק בעצם מכוסה במשטח לבלבן, שהוא נראה שלגי, כאילו מה בעצם האבסורדיות? זה שזה נראה שלג לחלוטין, זה כאילו נוף של חורף אירופאי אפילו צפון מצד אחד, מצד שני אתה מרגיש שיש לדבר הזה חום של לפחות 60 מעלות, כאילו שאתה נמצא בסאונד, וזה פשוט יותר, עכשיו זאת בסדר. עכשיו זה עוד רגוע, אבל תכף, נוסיף עוד קצת יין, ואז הכל... אז זהו, אז אני מציע לך פשוט להסתובב ולחפש את הנקודות האלו בעבודות, כאילו, כי בעצם כשאנחנו מדברים על נוסחה, אנחנו מדברים על נוסחה של שתי הקצוות האלו, מצד אחד שלג ומצד שני חמסין מטורף שהביא לשריפה אפילו, כן?